אוקיי, אז מה קורה כולם? כאן אורי, בעוד סרטון. אני ואורי משחקים בדיוק. כי אני וחבר שלי כאן עמית. לא נכנס לי. חבר שלי עמית. לחצתי על השחקן הרנדומלי. לחצתי על שחקן רנדומלי. אוקיי, אתה אדום? הנה אתה. יאללה בדרור. תן לי שאוט לערוץ. מה? שאוט לערוץ שלי. הערוץ של עמית, אני אשים לינק למטה אם אני אזכור. הוא לא ואני לא אזכור. תאמר את זה כשזה חיפוש. אני אוסיף בעריכת הכתובת כאן למעלה מעליי. הוא לא, אל תסמכו על הילד הזה, הוא לא. אל תסמכו עליי. אבל אם אני אזכור ואני לא אצא סתום, אני אשים למעלה את ה... זה נכון. כן. לא. אימא'לה. הופה, אני בטב... שנייה. הנה התו נגינה שלי. לא, נפלתי על... אורי, יש לי את זה, תראה. יש לי את זה ואת זה. ראיתי גם את זה. הופה, התחיל. אחורה. ברור שאי אפשר. למישהו מה שהוא אמר. אתה לא מקשיב למה שאני אומר בכלל. תמיד רציתי לומר את זה. מה, את החלק של אימייל או את החלק שלא נקשיב? לא, את החלק של אתה יודע מה? של זה מה שהוא אמר. תמיד רציתי לומר את זה. אני לא בטוח שאם יש לבן בכלל, אז... יש לי. אתה יודע מה? כן. יופי. שדרוג חרב. איפה אתה? אוי, אני ממש מקווה שהם פחדנים. אני הולך להשיג אמרלד. מה? בוא, תעשה משהו חוץ מלהשיג אובסידיאן, זה לא כזה מטורף. אבל לפחות זה משהו... זה הבלוק הכי... הוא מתופף! הוא מתופף! אתה רואה? הוא מתופף! הוא מתופף! אני שומר עליך. פה, what the fuck, הוא פשוט התופף! מי זה הבחור מה? H גולן האקר. אם יש כאן את ההייג' גולן, תהיה בשקט יא האקר! יא האק! איפה רפורט, אין לי מושג איפה רפורט. אולי אצלי יש? אולי אבל אנחנו כאן אחד ליד השני, אז עכשיו... יצאתי בטעות, אני מפגר, אני נכנס. העלות שלך נפל. טוב, זה רק אני. עמית זה רק אני. אתה עושה ג'וין? אני חושב שאפשר. על החיים ועל המוות. אין לי מושג, תצא אדוני. טוב. סורי על זה. תנס. וואי זה... יואו, זה צ'יטר. ראיתי אותו פשוט מתופף. וואלה, אני לא. גם אני לא. כך. אתה עדיין ספרתי. Hello everybody. סליחה על העצבים, על ה... כן. אנחנו גידולים כאן מאשרים לקוחות. יש גם... זה מוזר שיש כאן... אוקיי, טוב. רציתי לומר שיש כאן רק צבע לבן ואין כאן שחור, אבל פתאום אני קורא שיש גם שחור. יש רק אפור. גזענית, סתם. אפור מספיק ארוך. עמית, בוא נשים... אותו דבר גם ככה. התחלנו. רק תשחקנו סורווייבל והרגתי לך כל שנייה. אורי, תסתכל. תסתכל. אני אעשה גם
F5 שאתם יכולים לראות. יאללה, ככה וככה. ככה וכזה. הייתי שחרבות, כך. יופי. בטעות. בגאון. הראש שלי לא אוהב לעבוד. בדיוק. משהו. מילות חוכמה. איפה האנשים האחרים? אין כאן... או וואו, אוקיי, בהצלחה. איפה הישבן שלך? איפה האחר השנייה? בתיבה. אה, גאון עולם. תודה על המידע. Hello everybody. צריך לעשות פרקור כדי להגיע לאחורה ואז לתקוף. אני תוקף את אדום מאחורה. אוקיי, סבבה לי? לא שאלתי. אתה תעשה את המאחורה שלך. מה? סבלני. אני... אם אתם הבנתם את הבדיחה תעשו סאב. אם לא הבנתם תעשו סאב לי. אם כן הבנתם תעשו לייק וסאב, אם לא הבנתם אל תעשו כלום. לא, אם הבנתם תעשו לייק. אם לא הבנתם תעשו לייק. לא, נפלתי, אני כזה סתום. וואלה, באמת. כן. כבר תוקפים את אדום באמת. לא, כל הבלוקים שלי נפלו, יהיה לי מיליון בלוקים. Hello everybody. יש כאן כאילו מדרגות. צריכים לטפס. כמה עולה ביצת גשר? דיימונד. צהוב בדרך, צהוב בדרך. צהוב בדרך. אוקיי, הכל סבבה. יש לי רעיון. בוא עם את הגבר. בוא. יש לי פתרון. בוא. חמץ. לא, הם שניהם שם. שתי צודות. כן. זה כן אפשר, כי הם עלינו. מעלינו? אוקיי, הם זה מה ש... לא! הפלת את השני, תפיל אותו. טוב, שמח. לא, הלכנו מהמיטה. לא. פשוט התאבד. ככה אנשים עושים כשהם... כן. לא, אוקיי. הוא מתחבא. קל. עמית, בוא ננקה בהם. לא נצליח, במיוחד בגללך. לא ננקה בהם מחר. יו, זה מספק זרה של הקנייה. כן. אני לא אמרת אפילו. איזה מספק זרה של הקנייה. מה? אני לא שומע אותך. מה חווייש. אתה קרינג'. כן, שם קופרייט. קיבלתי קופירייט. בקליל. שם קופרייט לכל מילה שהוא אמר. באמת אין לי מושג מה אני... אני תוקפת שעות. יש לי את הציון שלי לגמרי צריך. אבל אין את המיטה, לא מה שמחליט. What time is it? It's medication time. לא הספקתי, עשיתי TNT כמו מטומטם, טם. נכון, לא, הספקתי. איך אתה תמיד... מה אתה? אוקיי, תמות. אתה מת, זהו, הלך עליך. אין לך סקיל. דניאל יונה! איך אתה? כמה חיים יש לך? אתה מת. בוא נעשה פיירבול, אני אראה לך איך התקדמתי. אוקיי, המחור חומר... אני פה בפיירבול. איך יוצאים? נכון, מיטה. עשיתי לך כבר. עשה לך? בדור. תצא ותיכנס. אני בפיירבול. אוקיי. אנחנו עדיין בפארטי? אנחנו עדיין כבר. יופי. יש לי קצת להגיד, לא נורא. Hello everybody. אני מקווה שאני מקליט, אני לא בטוח אם אני מקליט. נגבל. כן, יש לי להגיד מטורפים, זה אומר שאני מקליט. לא! בטעות קפצתי. הם באים משתי הצדדים. לא עניין ראשון. לא. הם באים. הם באים. לא! נפלתי לפני שנרסנו מהמיטה.
עמית, סומך עליך. מה הוא עושה? איך אני צופה בך? איך אני גורם? עם המצפן. אוקיי, אז אני לוחץ על המצפן שלי. מה עושה ב-SMP שלהם? במה? ב-SMP שלהם. מה זה אומר? סובבל. אוקיי. אז אולי כדאי לשמור את זה לסרטון אחר? לא. רגע, כמה זמן אני מקליט? איך רואים? תשאל את החיים, לא יודע. תיכנס ל-SMP. למה יצאת? למה אתה בסינגל פלייר? מה? איפה אתה? ב-SMP של השרת. בזה? איך נכנסים לזה? אבל לעולם, לא, מה עם העולם סובבת שלנו? רוצה לשחק? אוקיי. אז עוברים לעולם סורבייבל שלנו.